הכל התחיל כשהיא חזרה הביתה. אבל כשפתחה את הדלת גילתה שהגיע באיחור. בבית הריק של אמא שלה נשארו הרבה מאוד שאלות. את התשובות היא תצטרך לגלות בעצמה. ולדרך שלה מצטרפת שותפה לחיפוש. שתי נשים במסע אחד שבו דבר אינו כמו שהוא נראה. מגיע זמן לדבר את מה ששתקנו. מגיע זמן לזכור את מה ששכחנו. מגיע זמן לצאת למסע בלי לדעת איפה הוא נגמר, רק איפה הוא מתחיל.